חבר'ה, תודה רבה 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 לכם, אוהב אתכם המון, שיהיה לכם חג עצמאות שמח. אני רוצה לומר גם תודה רבה לאם תרצו. אני רוצה לומר לכם שאתם אומרים כל הזמן אם תרצו בשדרות אנחנו רוצים, תודה רבה בכלל, השנה האחרונה הייתה מאוד משמעותית לעם ישראל בזכותכם, ותודה רבה על כל הפרגון של כל התושבים, וחג עצמאות שמח לכולם. תודה רבה לכל החברים, אם תרצו, הפתעתם אותנו, הגעתם אלינו, וככה ביום למחרת גם שימחתם אותנו, הבאתם לנו אחלה הופעה, אתם אנשים טובים, תמשיכו לעשות הכל למען ארץ ישראל ועם ישראל. אין כמוכם, ולא רק אם תרצו, רוצים. כל הכבוד לאלון דודי!